כן, אבל בדרך כלל שדה התעופה נפתח בתוך יממה בשביתה. ערב טוב לדפנה שחר. ערב טוב. נצבא, נסייד, מה מציע לעשות את הפסח? כן, פסח. כן, פסח זה תמיד חג הניקיונות וההתחדשות, ואין כמו להיכנס לאווירת החג עם צביעת הבית. אז מה בדקנו? אז בדקנו שלושה צבעים של נרלט, טמבור ויעקובי, שהם שלוש החברות הגדולות בשוק, שמגלגל כ-800 מיליון שקלים בשנה. ופסח זו התקופה הכי מוכרת. בודקים שם איכות, שזה בעצם כושר כיסוי, זה יכולת קרצוף, עמידה ברחיצות של הקיר עם מים, וכל מיני דברים כאלה שהם מאוד מאוד חשובים, ויש בדיקות מסוימות מיוחדות של מכון התקנים שעושה אותם. וזה מה שבדקנו. ויש תוצאות מאוד מפתיעות ומעניינות. רוצים לראות? כן. רק חשוב להגיד שהבדיקות שלנו הן לגבי צבעים אקרילים, שזה גם חיצוני, גם פנימי, והם בעיקרון צבעים מאוד עמידים. ופופולריים. בואו נראה. אני עכשיו עושה שיפוץ כללי של הבית לקראת הפסח. אוברול כללי לניקוי הבית והנשמה. נרלט. טמבור. יעקובי. נרלט. אז איך אנחנו בוחרים צבע? האמת היא שאני מתייעצת עכשיו עם היועץ, אני לא כל כך מבינה בזה. ככה אמרו, טמבור. אמרו לי החברה הזאת ספציפית היא מיוחדת לטוב למילוי סדקים. כולם אותו דבר. האם באמת הצבעים של כל החברות הם אותו הדבר, או שאפשר להצביע על צבע איכותי יותר? ככל שהקרצוף כבד יותר, הצבע איכותי יותר, אותו דבר לגבי כושר הסתרה. במבחן כושר ההסתרה, כל החברות עומדות בתקן של מכון התקנים, על אף שאינו מחייב. סופר קריל 2000 של טמבור מכסה 99% מהמשטח, נירו קריל, סופר של נרלט, מכסה 97%, וסופר גרד מט של יעקובי מכסה 99%. מבחן העמידות ברחצה משמעותו בכמה רחיצות עומד הצבע. התקן הישראלי, שכאמור אינו רשמי ואינו מחייב, קובע עמידות באלף רחיצות לפחות. קרצוף וכל הדברים האלה זה משהו שאת בודקת, זה מעניין אותך? כן, כן, בטח. ילדים, מקשקשים, כדורגל, עניינים. מעניין שזה רחיץ במים ושלא נצטרך לצבע כל הזמן. בטמבור הצבע עמיד ביותר מ-1100 מחזורי רחצה, כך גם הצבע האקרילי של נרלט. יעקובי לעומת זאת יחזבו עם 250 מחזורי רחצה בלבד. צביעה על קיר חיצוני עם צבע כזה בעצם מצביעה שבמקרה של גשם הצבע עלול לרדת. מה לגבי עמידות בניקוי אגרסיבי יותר? שם התקן הלא רשמי קובע את עמידות הצבע במינימום 200 מחזורי קרצוף. צבע טמבור הנבדק עומד בדיוק ב-200 מחזורים, אולם הצבע של נרלט נמצא אף עמיד יותר ב-305 מחזורי קרצוף. ביעקובי לעומת זאת, בעת קרצוף הקיר, הצבע עלול לרדת ביחד עם הלכלוך. שם נמצא כי הצבע עמיד ב-35 מחזורים בלבד. ומה לגבי המחיר? פסח הוא ללא ספק חג מבצעי הצבעים, ותוכלו ליהנות מהנחות רבות, בעיקר במיכלים הגדולים. אולם גילינו כי מחירי המיכלים הקטנים של ליטר צבע מגוונים כמעט כמו הצבעים. כך בהום סנטר נמכר ליטר סופר קריל 2000 של טמבור ב-65 שקלים. לעומת אריזת ליטר של נירו קריל של נרלט הנמכרת ב-46 שקלים. מחירו של סופר גרד מט של יעקובי הוא 40 שקלים בלבד לליטר, אך שימו לב שהמיכל מכיל 750 מיליליטר בלבד. חברת טמבור אמרה בתגובה כי המוצרים שנבדקו אינם זהים ולכן הפערים בתוצאות הקרצוף וכמובן גם במחירים. תגובת חברת יעקובי, אנו עומדים על כך שהרחיצות של סופר גרד מט הינה מעל 1100 מחזורי רחיצה והדבר אף נבדק ואושר על ידי מכון התקנים הישראלי. אנו משוכנעים שהצבע, איכותו ומחירו נותנים לצרכן הישראלי את התמורה הגבוהה ביותר לכספו. אז בשורה התחתונה בשקלול האיכות והמחיר נראה כי הצבע האקרילי של נרלט הוא המשתלם ביותר.